תודה רבה. תודה רבה. אחר כך... לא, לא. פה, ואחר כך תקבל את זה. אחר כך. נכון, צהוב. פרח, צהוב. אתם רואים? הפרח צהוב. נכון, בדיוק. בדיוק צהוב. בואו נוציא פרח אחד מכל צבע. ובואו נראה מי יכול להגיד לי לאן הוא מתאים. מי יכול להגיד לי איך הוא מתאים? נכון, נכון, האדום. בואו נראה. לי יש נייר בצהוב. נכון. לי יש נייר בירוק. לי יש נייר באדום. ולי יש נייר בכחול. ילדים ביחד. צהוב.